על אף שקשה מאוד לדבר היום על אחדות במפלגת העבודה. ובליכוד המאבק המעניין ביותר הוא כנראה דווקא על המקום ה-28. מצד אחד... עד עזר לחבר המפעילה בתי תמחוי בצפון, היא החליטה לפעול בשיתוף עם מרכזי שיווק שקרסו בשנים האחרונות, ובשם יותר מ-500 צועדי בית התמחוי, הם גיבשו כתב תביעה, ראשון מסוגו, המאשים את רשתות המזון הגדולות במדינה ביצירת קרטל, שהביא להאמרה של מחירי מוצרים, וכך גם להגברת העוני. מה שקרה, שאנשים לא יכלו לרכוש מוצרים זולים, מה שקודם לכן רכשו, פתאום זה נעלם מהמדפים. עדיין לא היה דבר כזה בתולדות המשפט של מדינת ישראל. מנהלי בית התמחוי משוכנעים שהתורים הארוכים של רעבים נוצרו לאחר שהחברות הגדולות הצליחו להביא לקריסתן של רשתות השיווק הקטנות והזולות יותר. חינה או סלט מיונז, כל הסלטים היה בזול, היה 4 שקל, היום זה 12-14 שקל, אי אפשר לעמוד בזה. בגלל זה אנחנו באים לפה ולוקחים מפה אוכל. התביעה הייצוגית היא על סך 500 מיליון שקלים. חברות הענק הנתבעות טרם הגישו כתב הגנה, אגב רובן מתעלמות בשלב הזה מהיוזמה המשפטית הבלתי שגרתית הזאת. מצד אחד זה מפחיד, אפילו להתמודד איתם. מצד שני, אני חושב שהרבה יועיל לאנשים שאני אגיש את התביעה הזאת, מאשר שניתן לתור הארוך הזה רק לגדול מיום ליום. למרות המשבר הכלכלי בעולם ובארצות הברית, הצלחה לארגון הבוס המתמודדים ברשימות מביאים עניין קטן ועולה במצוקה, ובית התמחוי הפכו כמה מהם לזירת צילומים. כתבתה של אולי וילנאי פדרוש. שבועיים חלפו מאז שידרנו את תמונות 110 ילדי העדה האתיופית הקטנים המסתובבים ברחובות גדרה. שר העבודה והרווחה שלמה בן עזרי הבטיח אז בתגובה שהכסף למעונות בעבורם יועבר מיד, אבל הכסף לא הגיע. אין תקציב, אומרים עכשיו במשרד, כי הרטוריקה ברורה. בתקופת בחירות מי שצריך יקבל רק הבטחות מתוקשרות היטב ותו לא. הילדים נשארים ברחובות. זה היה ביבי נתניהו, היה שירנסקי, היה דוד מגן, היה עמרם מצנע, היה אזולאי. רשימת הפוליטיקאים שפקדו את בית התמחוי של שמעון אינסופית. כולם הגיעו אחרי ההכרזה על הקדמת הבחירות, כולם הבטיחו והלכו. שווקים אאוט, בתי תמחוי אין, בלוויית צלם הבית של המפלגה. אשכרה עבודה בעיניים. כל העניין החברתי זה מין טרמפ כזה שעשו את הבחירות כאילו בגלל זה. להחלטי עומד להיות עוד מכות ועוד מכות, יחבטו בלי סוף באנשים החלשים מסיבה אחת. אין להם פה, אין להם כוח, אין להם שלטר, אין להם שום דבר. אני לא מעניין אותי הבחירות האלה. מה שמעניין אותי זה הבית שלי והילדה. לא מעניין אותי אף מפלגה. שיתנו לי, אני מוכן לתת מה שצריך לתת, אבל לא לקחת אותי ולזרוק אותי לרחוב. מיכה ואשתו לא מצליחים לשלם 1,600 שקלים שכר דירה לעמידר בכל חודש. מאז לקה בליבו, מיכה מובטל, אשתו מנקה משרדים. בקרוב יפונו מהדירה הקטנה בפרדס קץ. 9 ימים עד לבחירות. המצוקה החברתית שהייתה לכאורה הסיבה להקדמתן, לא עומדת על סדר היום שלהם. יש לי ילדה. שאני מנסה לתת לה חינוך, שלא תהיה כמונו. אשתי עובדת במטתה, קשה לנות. לא. יורם מלכה, יועץ התקשורת של שר העבודה והרווחה, מוסר בתגובה כי עקב בעיות תקציב קשה. באים אליי. כל החובות באים אליי, כל הדיכאונות, כל הבלגנים. אז אני צורך את הכדורים האלה בשביל לישון, שאני אנוח, את הלילה לפחות שאני אשן. ותראי, אני גם לא יושנת. גם, תראי, העצבים, מה שאני עוברת, זה עולה מעל הכדורים. זה עולה מעל. מהיום שהפסקנו לעבוד, נהרסו חיינו. הסתבכנו, הפסקנו לשלם משכנתה. משם הסתבכו לנו כל החיים. 44 מטרים רבועים בקומה הרביעית בקריית אליעזר, 65,000 דולר שווה הדירה הזאת שעכשיו סוגרת על בעליה עם כל הנושים, הטובעים וחוסר העונים, אין לאן לברוח. אנשי ההוצאה לפועל נעלו את דלת הדירה המעוקלת, בני הזוג ושני ילדיהם פרצו אותה, אין מוצא אחר. הם חייבים היום 2 מיליון שקלים שתפכו מחוב של 50,000 שקל. תנו לי עצה, מאיפה אני מתחילה לשלם את החוב הזה? מאיפה? למי קודם?
פעלתי, לא יכולתי לעמוד במשכנתא, פניתי למנהל הבנק, פניתי להוצאה לפועל, פניתי למשרד השיכון, פניתי לשקמונה, פניתי לראש הממשלה, פניתי לראש העיר שלי, פניתי להמון גורמים, עד היום לא קיבלתי מכתבים של תשובה. אין כל יום עבודה כאילו, אני דופק בדלת דלת, אני לא מתבייש, אני אומר, אני יכול לנקות לכם את הגינה, אני יכול לעשות, לנקות לכם את חדר המדרגות. שפעם בזמנו אני נחשבתי למעמד הבינוני, שפרנסתי משפחה בכבוד, היום אנחנו עניים, זה מתחת לקו העוני. מתחת לקו העוני. תראי, אנחנו עוד אנשים בריאים בהיגיון, ואנחנו מתמודדים ומשתדלים. יש אנשים יותר חלשים מאיתנו, אני חושב, שהם יגיעו למצב שהם ילכו לשדוד את המכולת, כדי לאכול ולהכיל את הילדים שלהם. או שהם יעשו כל מיני דברים קיצוניים אחרים. זה פוגע בחברה ברמה שאי אפשר לתקן את זה אחר כך. אי אפשר יהיה לתקן את הדברים האלה. זה מה שהכניע את יפה, אומרים בני משפחתה. זה לא רק הכאב האישי, יפה לא הייתה ענייה, היא רק לקחה הכל ללב. היא פשוט הרגישה שהנפילה שלה ושל החברה כולה חסרת מעצורים, והתייאשה. אני רוצה לומר שאנשים לא יעיזו לעשות דברים כאלה, כי הם לא פותרים.